שירי, היא חזקה דארין, בהצלחה, אופיר חזקאלי. לא סגור אם אנחנו מכירים או לא, אבל בגלל אנחנו נכיר, אם לא, לפני שבא פה בסנהדרין, על איזה בירה, יאללה, בהצלחה. טוב, שלום, קוראים לי גיא. אני רציתי להגיד לך, באמת רפואה שלמה, אהלן שירי, קוראים לי ליאור, אנחנו לא מכירים, שמעתי את הסיפור שלך גם בשיר בסנהדרין, ורק רציתי לאחל לך המון הצלחה ממש, החלמה מהירה, וניפגש בסנהדרין הבא, שתהיי בריאה. היי שירי, אני מירה, אני אחת מהמארגנות של הפורום. קראתי את הבלוג שלך, שירי ככה התקשרה אליי אחרי שהיא קראה את הבלוג, שירי פיין, גם מהמארגנות, ודיברנו הרבה על כמה זה הרעיד את העולם שלנו באמת מבלוג כזה, שרק לקרוא את זה על הנייר היה נורא מרגש, קשה לדמיין באמת מה עובר עלייך, אבל אני מאחלת לך רפואה שלמה ואני מקווה שנראה אותך בקרוב. שירי, אהלן, אנחנו לא מכירים, אבל רציתי להגיד לך שאת יכולה. בהצלחה רבה, מכל הלב, יניב. שירי שלום, לאחל לך החלמה מהירה. אנחנו לפחות מכירים, ולכן זה לא הפתיע אותי, העוצמה שהרגעתי לאומץ הלב, והצורה שבה ריגשת אותי, דברים שאת כותבת, מעדכנת את החברים בהם לאורך כל התהליך. אחרים שלא הכירו אותך בכלל, לא התרגשו, התגובות היו מדהימות. אני חושב שאת מהווה מקור השראה להרבה מאוד אנשים. היי שירי, קוראים לי דנה, אני מאחלת לך המון בריאות טובה, תהיי חזקה, ומחכים לראות אותך פה על הכיסאות בסנהדרין. אהלן שירי, קוראים לי עמרי אריאב, אמנם אני לא עכשיו בפורום, אלא אני בחדר עורך לסרט הזה. רציתי להגיד לך החלמה מהירה, תמשיכי, תצליח במה שאת עושה, הבלוג שלך מעורר השראה, כל הכבוד. היי שירי, אני שירי פיין, לא מכירה אותי, אני פה בסנהדרין. אני רוצה להגיד שהבלוג שלך ממש נגע לליבי, ורציתי לאחל לך באמת, תחלי מכמה שיותר מהר, ושתשווי כוחות ככה לכולם. שימו לך מובן